ארגון הבריאות העולמי פרסם מסמך מרתק עם הכותרת המדהימה, עייפות מגפה. בעצם, מה שהוא אומר במסמך הזה זה שהרבה מהמדינות שחברות בארגון מדווחות שלאנשים פשוט נמאס מהמגפה, ויותר מהכל נמאס להם מלמלא אחר ההנחיות, נמאס להם להתרחק, נמאס להם מהמסכות, פשוט נמאס להם. אז ארגון הבריאות העולמי פרסם סוג של צ'קליסט, איזה שהם כללי אצבע שאמורים לעזור למדינות לחשוב איך לגבש את המדיניות הנכונה שתעזור לאנשים בכל זאת למלא אחרי ההנחיות. אז אני רוצה לעבור איתכם שנייה לצ'קליסט, בסדר? דבר ראשון, תהיו שקופים, כלומר, תיצרו מדיניות שהיא מנומקת, שאתם יכולים להסביר לציבור למה מגבילים כל דבר. וגם, תהיו עקביים במעשים שלכם ובמסרים שלכם. וגם, נסו להיות צפויים, כלומר, תנו תנאים אובייקטיביים למתי עושים ככה ולמתי עושים ככה. וגם, נסו להיות הכי הוגנים שאתם יכולים ולא להפלות בין ציבורים. וגם, נסו לתאם בין כל הגופים כך שלא יהיו מסרים סותרים על ידי כל מיני גורמים שונים. תחשבו ברמה המקומית, לאו דווקא פתרונות ארציים, ואם אתם יודעים שיש דברים שעומדים להגיע, אירועים לאומיים כמו חגים, תכינו פתרונות מראש. וגם, אל תפחידו אנשים ואל תאשימו אותם, דברו אליהם כך שהם יבינו. יש פה גם משהו על דוגמה אישית. כמה מהדברים האלה ממשלת ישראל עושה? אני אשאיר לכם את התשובה.